זה ביצר הענג שם. ובואי, גם אם יבוא לפה פי, כנראה שכולנו נעות עליהם. אבל בסדר. אם יבוא, אני מביאה לו לקרוא. ברור. אני מתה להרגיש את זה מוח. הם ממש מחוספים. זה נראה קצת גדולה יותר. לא? הוא אומר שהם יותר בוגרים. כן, אלה יותר גדולים. שמעת את זה? בא לי שהוא יעשה לנו פה. זה הגרבור של ירק הזה. כן. לא יודעת שהם יודעים לעשות את זה.